כל הראיות שהצביעו על רומן זדורוב, כל הראיות, הודעה בשזור, הודעה למדובב, ידיעת פרטים מוכמנים והפסים על המכנסיים שעשו אותם תביעות נעל, כל הראיות האלה הן בדויות, בדויות. לפני שנה, לפני שנה, פרקליט המדינה קיבל מאיתנו דיסק של 2.5 ג'יגה שמוכיח את כל הבדיות והזיופים, היה גם שינויים מכוונים של המשטרה, ופרקליט המדינה במשך שנה אומר לנו זה בטיפול, זה בטיפול, זה בטיפול, לא עשה שום דבר. התלונה הייתה על זה שרימו את השופטים ורימו את הסנגורים. ואם רימו את הסנגורים ורימו את השופטים, איך יכול להיות שהם יכלו לדון בתיק הזה? שלחתי את התלונה, שלחתי ליועץ המשפטי לממשלה, היועץ המשפטי לממשלה שלח את זה לפרקליט המדינה, הוא קיבל את החומר ב-13 לינואר, פרקליט המדינה. פרקליט המדינה הזה, לי יש הוכחות שהאיש הזה הוא בלשון המעטה עובר על החוק. פרקליט המדינה עובר על החוק. מצאו אותי עוד מעליים קטנות. וזה לא נגמר. והתיק לא נגמר. שיער שחור ארוך על הידיים של תאיר. של מי השיער הזה? נורא נורא נורא. רומן דיבר בטלפון בשעת הרצח.